ההתמודדות של בני הדור השני, הוא חשף את העובדה שבעצם מעולם לא סיפר לו את כל מה שקרה לו ולמשפחתו בעת השמדת יהדות הונגריה. שקדי האב ניצל, אך כל משפחתו, הוריו וארבעה אחיותיו נרצחו. למה לא סיפרת? שאלנו את האב. ולמה לא שאלת? שאלנו את הבן, מפקד חיל האוויר, האלוף אליעזר שקדי. מחקרים חדשים מצביעים על כך שלדור השלישי כבר יותר קל לדבר עם דור השואה. אז מדוע הדור השני רק ספג את האימה ולא דיבר? הנה הכתבה שהכנתי עם העורך שלמה בן צור, דור ללא מילים. לאן אנחנו נוסעים? עכשיו אנחנו נוסעים לחדר המסורת של הבסיס. בדרך לצילום הכתבה עם מפקד חיל האוויר ואביו, מצאנו השבוע בעמוד האחורי של עיתון הבוקר את הכותרת הברורה, הפשוטה, החותכת. ישראל תושמט במכה אחת, אומר נשיא איראן, ולא צריך להיות מפקד חיל האוויר כדי להבין למה הוא מתכוון. יותר מ-60 שנה אנחנו בוהים בתמונות הללו ומנסים לעכל. הדור השני עוד לא מצא את הדרך אל סיפור חייו של הוריו. אני אליעזר שקדי, בנם של נחמה ומשה שקדי. עומד כאן היום כנציג צבא הגנה לישראל, מדינת ישראל והעם היהודי. רוצה לספר לכם, סבתא שאולתה, סבא ליוש, אלה, אנה, אדל ועדית, ולכל משפחות חבריי במשלחת, במדינת ישראל וברחבי העולם, שנרצחתם, נשרפתם במקום הארור והנורא הזה. יש לנו מדינה שלנו, יהודית, חופשית ודמוקרטית. אנו נלחמים על קיומה מעל 50 שנה. מאבק קשה, מתמשך ועקוב מדם. מאבק בו ברור לנו שעלינו לסמוך אך ורק על עצמנו. מתי פעם ראשונה סיפרת לאליעזר את מה שאנחנו עומדים לשמוע? באופן שיטתי אני לא זוכר שסיפרתי. מדי פעם ופעם הייתי מספר לילדים, לנכדים, איך אני עברתי את תקופת השואה. מתי אתה שמעת פעם ראשונה את הסיפורים האלה? באופן מרוכז, באמת בסיור שורשים שעשינו. זה היה לפני 10 שנים בערך. אתה בן כמה כבר? בן 38. זאת אומרת, 38 שנים עברו. אתה יודע משהו, אבל לא בדיוק. אתה יודע כל הזמן שיש סיפור מאוד רציני. אתה גם מבין שלא פשוט לספר את הסיפור. במרס 1944 פלשו הנאצים להונגריה. ב-15 למאי התחיל גירוש היהודים, ותוך חודש וחצי נשלחו יותר מ-400,000 יהודים למשרפות באושוויץ. משה שקדי, אז מנדל, היה בבודפשט, במרחק 50 קילומטרים מהוריו. אין ספק שיש הרבה מאוד דברים שנעשו
שאני עשיתי, שאני לא בדיוק הבנתי למה. זאת אומרת, היום בפרספקטיבה לאחור, אני יודע להגיד ש... שאני יותר מבין. להגיד שאני מבין לגמרי, אני לא מבין לגמרי. אין ספק שהדבר הכי מעניין שהיה בבית היה שהרבה מאוד דברים נעשו ללא מילים. זה לא היה פשוט, כי בבודפשט היה הרס מוחלט. אתה הלכת ברחובות, אז מצד אחד הרוסים כבר הפגיזו את בודפשט בלתי פוסק. אתה הלכת ברחוב ואתה ראית חשמליות הפוכות ובגרים של סוסים וגביעות של אנשים. אבל לא אחד, שניים, מאות, מאות אנשים, והיית צריך, והדבר הכי מסוכן היה, הרוסים הפציצו מלמעלה עם פצצות קטנות את האוכלוסייה, וגם ירו אפילו עם מכונות יריעה, זאת אומרת, הם ירדו למטה לרחוב וירו. חומה של שתיקה הפרידה במשך שנים בין הניצולים לילדיהם. והדור השני לא רצה לחשוף בפומבי את שעבר על הוריו. אף אחד מהמשפחה שלי לא חזר. היו לי אבא, אמא וארבעה אחיות. אחת בת 21, השנייה בת 14, השלישית בת 12 והקטנה בת 10. משפחתו נשלחה כולה להשמדה באושוויץ, אבל משה לא ידע על כך. הוא נמצא בבודפשט, באותו זמן יהודים לא הורשו לנסוע ברכבות כאחד האדם, והוא גויס ליחידת שירות העבודה ההונגרי, לסייע למאמץ המלחמתי הגרמני-הונגרי מול בנות הברית. אז אני גויסתי. מה היה התפקיד שלנו? האווירונים של בנות הברית באו והפציצו את המקום הזה איפה שאנחנו עבדנו. את מסילת רכבת. את תחנת הרכבת, עד שבסוף הצליחו גם להרוס את הגשר. ועל ידי זה, הגרמנים לא היו יכולים להעביר אספקה וחיילים לצד השני. התפקיד שלנו היה שהפצצות שהם זרקו, זה יצר איזה בור, אני לא רוצה להגזים, אבל כמו החדר הזה. והתפקיד שלנו היה למלא את הבורות עם מאדירים, לא עם זה. בקושי הצלחנו, כי זה היה בלתי אפשרי. יותר מ-30 שנה משרת אליעזר בחיל האוויר. כבר שנתיים הוא מפקד החיל, ורק עכשיו הרשה לעצמו להביא את ההורים לטייסת, לראות אותו טס. לא צריכה, אימא. גם מה זה? בואי. אנחנו הולכים לשם עוד פעם. בואי. אולי פחד שלא יבינו, אולי ראה בזה חולשה כלפי פקודיו, היום נעלמו כל העקבות. זה המטוס? אנחנו לא, זה לא המטוס. אנחנו הולכים למטוס שהמספר שלו הוא 57. פרק שלם שקשור באמת בשלב של המהלך של השואה עצמה. לא סופר. התברר שהצבא הרוסי, הצבא האדום, התקרב לכיוון בודפשט, לכיוון איפה שאנחנו היינו. ובערך בעשירי לאוקטובר אנחנו קיבלנו פקודה לעזוב את המקום ולעלות ברגל לבודפשט, כדי שהרוסים לא ניפול לידי הרוסים. הלכנו איזה 3 ימים עד שהגענו לבודפשט. אנחנו לא היינו היחידים, כי אוכלוסייה רבה מאוד, בגלל הפחד מפני הרוסים, הם עזבו את המקום. אז כשאנחנו צעדנו ברגל,
אז הייתה שם אוכלוסייה שהם הלכו ברגל עם עגלות וזקנים, ילדים, תינוקות. הייתה איזה מין נדידת עמים, שמי לברוח מהרוסים. עוד אין דיבור בין דור השואה לדור השני, אומרים החוקרים, ויש מביניהם שמזהים תופעה של פחד לדבר על זה אצל הבנים וחשש כבד לגורל המדינה. זה לא אוטומטי, זה לא מובן מאליו לספר איך אתה שרדת כשכל המשפחה שלך נרצחה. ממש לא אוטומטי. אבל אתה שאלת? כשהיית בן 18, בן 20, בימי שואה, שאלת את אבא? אני לא שאלתי. אנחנו לא דיברנו על זה. אבל היה מעין הרגשה של ציפייה שיש משהו שאני צריך לעשות. איפשהו ב-back of my mind, ידעתי כל הזמן שיש פה ציפייה מאוד עמוקה מבחינתו, שיש לי תפקיד. והוא? והוא להיות בצבא. זה נכון? נכון. נכון. אבל לא אמרת לו את זה אף פעם? לא. אף פעם. לא אמרתי לו ש... אבל הוא ירגיש מה הרצונו שלי. זה נכון. שקדי אהב הוא איש חינוך. הוא ניהל במשך שנים פנימיה ובית ספר לחינוך מיוחד. הוא זוכר כל פרט לפי דקות. ב-15 באוקטובר 44, בשעה 1:30, הודיע הורטי, שליט הונגריה, ברדיו, שהונגריה פורשת מהמלחמה בגלל יחס לא אנושי של הגרמנים ליהודים. איזה שעתיים אחרי זה, פתאום הגיעה רכבת עם קרונות, ואמרו לנו לעלות לרכבת. לא ידענו מה קרה. הצעירים היהודים ביחידות שירות העבודה חשבו שהם משתחררים. התברר שהגרמנים לקחו את מנהיג הנאצים בהונגריה והעלו אותו לשלטון. והוא נהיה שליט הונגריה. והוא הכריז שהמלחמה נמשכת, אני לא ידעתי, אז מיד אני אגיד איך זה נודע לי, נמשכת, והורתי הוא בוגד, וזה שיכריז על סוף המלחמה הוא בוגד, ואנחנו ממשיכים להילחם עד הרגע האחרון לצד הגרמניה. ולאן הרכבת הזאת מיועדת? נו, לאן הרכבת מיועדת? אז נודע לנו ש... בעצם עוד לא נודע לנו, לא ידענו לאן הרכבת. זאת אומרת, היינו מבולבלים כי מצד אחד אמרו שהמלחמה נגמרה, מצד שני מעמיסים אותנו לרכבת. מעט מאוד מחקרים עסקו ביחסים המורכבים האלה. מדוע הילדים שנולדו כבר בארץ לא ידעו, ומדוע החברה הישראלית השתיקה את הניצולים. צריך אולי להעיז לפרוץ את התקרה של הפרטים והטראומה והשתיקות. חבר'ה שם מהמחלקה שלי החליטו שהם הולכים לישון. פרסו את הסמיכות, הולכים לישון. לי לא היה כלום, לא הייתה לי סמיכה, שום דבר. אני החלטתי שאני לא נוסע. יהיה מה שיהיה, אני לא נוסע. אם ניסו לשכנע אותי, לא כדאי לך לקפוץ, לא כדאי, זה... אנחנו ניתן לך סמיכה וזה... אבל כבר החלטתי שזה לא ילך. וכך היה. הם הרימו אותי, ובזמן שהרכבת נסעה לאט, קפצתי. ואני מתחיל ללכת, הלכתי איזה שניים, שלושה רחובות, פתאום מאחד הסמטאות יצא אדם זקן, סוחב עגלה. עגלה עם שתי ידיות. אמרתי לזקן, אני יכול לעזור לך? הוא שמח. אז תפסתי את ידית אחד, הוא ידית אחד, והתחלנו ללכת. איזה 3 קילומטר למרכז בודפשט. ואני הייתי המום.
על יד כל צומת עמדו כבר נאצים, אז שאלו את הזקן לאן. הוא אומר, אני הולך לתחנת הרכבת לקחת חבילות עם הזה. אז הם היו משוכנעים שזה הסבא והנכד עוזר, אותי הם לא שאלו כלום. ואני הולך ככה מהורהר ברחוב עם הראש למטה ככה הרהורים. פתאום אני שומע צעקה נוראית בגרמנית. הולט! אני עוצר, עומד שם חייל גרמני עם רובה מכוון אליי, מאחורי רב טנק גרמני, והוא עצר אותי. עד כמה שדחו לי, הוא צעק לי, שריפטן, שריפטן זה תעודות, תעודות. איזה תעודות היו לי? בשבעה ביולי נפסק הגירוש, אבל משפחתו של משה כבר גורשה שבוע קודם לכן. 50 שנה אחר כך הוא חזר עם הבן והנכדים לנסות לספר מה עבר עליו. החיבור של למה הוא לא סיפר? למה... אנחנו נסענו לסיור שורשים, ומצאנו אחרי איזשהו שלב את הבית שבו הוא גר באיזשהו שלב. בקיצור, הגענו למשפחה ורצינו להיכנס לבית. לא נתנו לנו להיכנס לבית, אבל יצאה אישה. יצאה אישה, והתחיל לדבר איתה. והוא שאל אותה, תגידי, איפה, מה... הוא לא סיפר מי אנחנו כמובן, אבל מה קורה פה מהבית הזה? אז היא אמרה לו את הדברים הבאים, אני לא יכול לשכוח את זה. ותראה, בבית הזה אני גרה ככה וככה שם. לפניי גרו בבית הזה משפחה אחרת. במלחמת העולם השנייה היה פה... בבית הזה דיר חזירים. ויותר גרוע, לפני מלחמת העולם השנייה, גרה בבית הזה משפחה יהודית. כחולים, דבר ראשון אחרי השלמה אם השלמנו, אז זה לחזור לבלוק בכיוון מתרחק, ורק אז להמשיך. אני ראיתי את זה בעיניים שלי, זאת אומרת, זה לא... אנגלית, במידה שיש... ביקשנו משקדי שאביו יספר את סיפורו לטייסים לבני הדור השלישי. מיד אחרי התדריך כחלק מאירועי יום השואה. הוא חשש שזה יהיה מלאכותי מדי. הם ראו את מחה ואת אביו בשורה הראשונה והתכוננו לא לפשל בטיסה הבאה. יש בעיה פה לעבור ערוצים, אז דבר ראשון לדבר בעברית. שואלים את עצמם, איך זה יכול להיות שקבוצה גדולה הגיעה למחנות ההשמדה והושמדה ככה? זאת אומרת, אני מניח שזה אחד הדברים שמעסיקים אותו ומעסיקים אותי. יש מחנה אחד שאני יכול לתאר לך אותו עכשיו, כי אני לא יכול להשתחרר ממנו. זאת אומרת, אין פרק זמן שזה לא עובר לי בראש. וזה מיידנק. למה? היה לנו מדריך מיוחד במינו, קראו לו יניב. אתה הולך בשביל, בצד ימין יש את הבית של מפקד המחנה. מפקד המחנה. אתה הולך אחרי איזה... אני לא יודע בדיוק את המרחק, אבל די קרוב. 100, 200, 300 מטר גג. מגיעים לאיזה קבוצה של צריפים, והוא אומר לנו את הדבר הבא. תשאירו פה רגע את התיקים שלכם, אני רוצה רגע להכניס אתכם רגע, להראות לכם משהו, מיד נצא. נכנסנו לצריף הראשון, 200 או 300 מטר מהבית של מפקד המחנה. נכנסנו לחדר הראשון, נכנסנו לחדר השני, הוא סגר את הדלת, הוא אמר לנו, יש לכם מושג איפה אתם נמצאים? אז אני אומר לו, לא. הוא הכניס אותנו לתאי הגזים, בלי שהיה לנו צל של מושג איפה אנחנו, לאן אנחנו נכנסים. 60 שנה אחרי, שידענו מה היה, הבנו מה קרה כבר,
ולא אלינו על דעתנו שדבר כזה יכול להיות. נתתי לו את התעודה הזאת, הוא הסתכל, הוא לא ידע הונגרית, הוא לא ידע מה כתוב שם. אז אחרי דקה הוא יחזיר לי את התעודה, ואני התחלתי ללכת. כל הזמן פחדתי שהוא יירה בגב שלי, אז הלכתי לאט לאט. הגעתי לפינה, פניתי, התחלתי לרוץ, אלוף העולם. תוך שתי דקות הגעתי לדוד שלי. הדוד שלי סיפר לי שבקונסוליה השוויצרית נותנים מכתבי הגנה. הטייסת הצמידה להורים טייס צעיר שילווה אותם בזמן הביקור. המטוס הזה יכול לסחוב 4 טון פצצות, שזה לא מעט. וזה מכלי הדלק? כן, זה מכלי דלק. גם למטה זה מכל דלק. אותו דבר בצד שני. כמה עולה דבר כזה? אני חושב שבסביבות 60 מיליון דולר. כמה? 60 מיליון דולר. 60 מיליון דולר? יאללה. אין לה. תעביר את הכרטיס ולהגיד. זה שכונה. שכונה ב... אפשר... יוצא מן הכלל. זה פצצה אמיתית? זה... הדור השלישי, אומרים החוקרים, מבקר את הדור השני על שתיקתו. ולעומתם, הוא חש הערצה כלפי הדור הראשון. בעיניו הניצולים הם גיבורים. ושקדי לא בטוח שהדור שלו הצליח להעביר את המסר לדור הצעיר. מה זה עושה? תשמע, אולי זה מוזר, אבל זה גאווה שקשה לתאר במילים. קשה לתאר שבדור אחד, לא בדור אחד, אלא בחיים של אדם אחד, אתה ראית את ההשמדה וראית רצח של המוני יהודים מצד אחד, מצד שני אתה חי במדינה שלך, שאתה הולך ברחוב ואתה חופשי, ואתה רואה ילדים חופשיים, שאין להם חרדות כאלה, מה שהיו לנו, ואתה בא לצבא. איזה מצב טיסה, איזה מהירות, איזה גובה. גם סבא של ליאור היה פרטיזן בסלובקיה ושרד את השואה. ליאור הוא בן הדור השלישי, ושקדי מסתובב איתו המום סביב ה-F-16. הוא לא מצליח להסביר לו את גודל ההפתעה שלו, של הניצול. תגיד לי, אני אשאל אותך אישית, אני רוצה... אתה באמת תופס מבחינה היסטורית את מדינת ישראל?